הרבה פעמים אנחנו רוצים לעשות משהו, לא עושים. מספרים לעצמנו כל מיני דברים עתידיים, שלא יהיה לנו מספיק אנרגיה, לא יהיה לנו מספיק כוח, כסף, אהבה, כל מיני דברים שאנחנו לא מתחילים, אם זה פרויקט כלשהו, אם זה זוגיות, אם זה עסק, אם זה... לא יהיה לי, אז בשביל מה להתחיל? בשביל מה? כן, אני רוצה, בא לי הערה או מחשבה או רצון, אבל לא יהיה לי. איפה אנחנו יודעים? איפה אנחנו כאלו בטוחים שלא יהיה לי את הביטחון, את הכסף, את האהבה, את הדברים? כאילו אנחנו מראש כבר גוזרים על עצמנו שלא יהיה לנו. ואז האנרגיה הזאת מלווה אותנו לכזה שבוע, לכזה יום, שבאמת אין לנו. אבל אם יהיה לנו קצת ספק לעניין הזה, בוא נחשוב על זה ככה. כל רגע זה בריאה חדשה, כל נשימה היא נשימה חדשה. לא הייתה מקודם. אז אם אנחנו נחשוב מהמקום הזה שכל רגע, כל נשימה, כל סיטואציה זה חדש ולא ישן מה שהיה וקופי פסט, אז יש לנו את האפשרות להתחדש, יש לנו את האפשרות לחוות את זה אחרת. אז הכלי שבאמת עוזר לי ככה להתחדש, זה באמת עם הנשימה. דרך הנשימה אני מבין הרבה איך להתחדש. כשאני נושם לסיטואציה, לחוויה, למה שאני רוצה, שכרגע מביאה לי איזושהי מציאות שלא יהיה לי, נשימה מזככת את זה, מנקה את זה. אז פתאום אני חווה ורואה את זה אחרת. מתבונן על זה בצורה, וואו, מזווית שלא ראיתי, מזווית שיכול להיות שיהיה לי. אז תנסו את זה בבית. כשיש לכם איזו סיטואציה, איזה רצון בוער שאתם רוצים משהו לעשות ומתחילות הספקות וכל הדברים האלו שלא יהיה לכם, תחכו, לפני שאתם כבר גוזרים לעשות או לא לעשות, תשבו ותנשמו על זה. תשבו כמה דקות ופשוט תנשמו לזה. יכול להיות, אתם תגלו ותראו משהו אחר לגמרי.